the only holiday where the moon is completely covered. זה החג היחיד שהירח לחלוטין מכוסה. בדרך כלל מגיעים לכל חג עם ההכנה הנפשית של עצמך. כשיש ירח, בדרך כלל זה באמצע החודש, אתה מתמלא לחלוטין, ומשם אתה מגיע לחג. לעומת זאת, בראש השנה, אתה מגיע בלי שום הכנה. אתה בכלל לא עצמך, אתה בריאה חדשה, אתה יוצר את עצמך מחדש. ובכל חג אחר אתה רק יכול להתרחק כמות מסוימת של מרחק עד האידיאל, אז כאן זה ממש להפך. אתה יכול להתחיל מאיפה שאתה רוצה ולהיות אדם חדש לחלוטין, וזה הסיכוי לתשובה אמיתית, לשינוי אמיתי. בראשית רבה יש רעיון הפוך, שמספר על איך שלפני בריאת העולם הזה, אז היו עוד עולמות, ואלוהים ישב וברא העולמות, תופרים אותם. כלומר, העולם הזה הוא בעצם תוצאה של הרבה טיוטות, הוא נבנה על גבי הרבה דברים אחרים. יצירה קודמת, ניסיונות מוקדמים. כמו שאתם יודעים, היום גם יום שישי, שזה יום בריאת האדם. אז אותו קובץ מדרשים, חסיד קדום בערב אולי, בראשית רבה, אז יש מדרש על האדם, על בריאת האדם, איכשהו נברא איש ואישה שהיו מחוברים ביחד בגב. הם היו מאוד עצובים כי הם לא הצליחו לראות אחד את השני, להתחבר, לדבר, אז אלוהים ניסר להם את הגב, ואז הם הופרדו והצליחו להיפגש אחד את השני. אז הרעיון שם זה שאחרי שהם מצליחים להיפגש בפעם השנייה, אז אמנם הם כבר בערך מכירים אחד את השני, אבל המפגש הזה הוא ראשוני יותר וחזק יותר. ולמרות שהם עכשיו שני אנשים שונים, ולכן החיבור הוא יותר מוצלח. ואותו הרעיון מתעצם בילקוט שמעוני, שזה קובץ מדרשים תנאי אחר, שבו יש רעיון שכל פעם שבן אדם נולד, 40 יום קודם יוצאת בת קול ואומרת עם מי הוא התחתן. כלומר, במפגש הראשוני, למרות שזה המפגש הראשון, אז הוא בנוי על משהו קדום יותר, היה משהו ראשוני יותר, מגע ראשוני, חיבור מוקדם יותר. גם מצאתי בתולדות יצחק, שזה היה רב של השולחן ערוך, הוא כתב פירוש לתורה חסידי, על איך שהגוף של האדם היה מבוסס על הבריאה הישנה, כלומר עפר ובריאה יש מיש, מכתוב מושגים, לעומת הנשמה שזה היה יש מאין. זה יכול להיות איזשהו פתרון לבעיה. כלומר, המבנה של הקשר של הדברים הוא ישן, אבל תוכן שצריך להיות בתוכו הוא חדש. ולכן גם באירוסין, כשאני ואמילי עכשיו נשבור את הצלחת, אז הקשר לא נשבר. זה אותו מבנה שהיה קודם, אנחנו כבר מכירים מלפני כן. זה פשוט קפיצה למקום חדש, למשהו אחר. זה אותו מבנה של קשר, צריך עכשיו ליצוק תוכן שונה בתוך הקשר. זה קפיצה, זה לא קשר ליניארי, כאן יש קפיצה בקשר, זה משהו אחר. וזהו, יהי רצון שנצליח כולנו למנף את ראש השנה וכל האירועים שסובבים אותו כדי לקפוץ את הקפיצה הזאת לחיים חדשים וליצוק תוכן חדש לחיים הישנים שלנו ולהגיע למקומות חדשים שתמיד רצינו אבל לא הצלחנו לזה. מזל טוב. לא הביאו שקית. מאמי? Can you get a bag to put the plate inside? לפני שאנחנו שוברים את הצלחת, רציתי קודם כל להודות לחברות שלי, רחל ותאומה של ההדה שאני מרגישה טוב עכשיו, שהכינו את הצלחת היפה הזאת. ואיזה תמורה את נותנת להם? החלק הכי גדול. Can't you take a chicken to play? ומי שרוצה לשמוע את ההרצאה באנגלית, אז זה יהיה בערב. Right, yeah, okay. A short break. מתי? Did Kali go? Does she know where they are? כן, פה. הנה, תחליפי את הצלחת למשהו אחר. Like what? אני אהיה פה. So if you want to get another one. All right. The
dress code. Yeah, you need to like guys. the golden coat. You know what? Just break it. One with back. This side. Hey! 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 The mother, not the couple, the mother. מה? Yeah, that's what I know. And it helps to have a table or something to smash it against. אוקיי, זהו, 1, 2, 3. Again. Again. Mommy. מה שצריך? איתן, תראה את זה? בשביל היוטיוב. מישהו רוצה חתיכות של כישוף, אז... חתיכות של כישוף? בשעה טובה. תודה רבה.